היי, אני ליאור, והיום נעשה ספיישל 10,000 נרשמים. רגע, מה זה ספיישל בעצם? כאילו כולם תמיד מבקשים ממני לעשות ספיישל, ואני רואה גם הרבה יוטיוברים אחרים עושים ספיישל, אז הנה, ספיישל? לא, ברצינות עכשיו, מה זה ספיישל? כמה פעמים אפשר להגיד ספיישל? כל התסריט ספיישל. אז רגע, מה צריך לעשות בעצם כדי שסרטון ייחשב כספיישל? מה הופך סרטון לספיישל? נגיד, אם אני אביא לפה בלונים, זה בסדר? עוגה? עוגה זה טוב. כדורי שוקולד? לא. אני בכלל בעד שספיישל יתקיים כל עוד נאמרת המילה ספיישל. כאילו המילה ספיישל היא ספיישל. זה אומר שמה שהיה פה הרגע זה ספיישל, מעצם קיום המילה ספיישל בסרטון. הנה, הנה, שימו לב טוב. ספיישל. הבנתם? מה שהלך פה הרגע זה ספיישל? בן אדם כל כך חופר ברצינות. אבל עכשיו ברצינות, תמיד מבקשים ממני לעשות ספיישל בתגובות. וכשאומרים לי ספיישל, אני מדמיינת משום מה יוטיובר יושב מול מצלמה עם מלא בלונים מאחורה ועוגה, וכאילו אומר לצופים שלו מלא פעמים תודה. ואז בתכל'ס זה סתם יוצא מעצבן, כי הוא מבזבז סרטון על לחפור ולהגיד תודה במקום לעשות תוכן אחר. טוב, אם הצלחתם לשרוד עד לפה, מה שרציתי להגיד זה שתשאלו שאלות לשאלות ותשובות. כן, אני מאוד מקורית כשזה מגיע לספיישלים. אפילו שנראה לי שאחרי הסרטון הזה כבר לא יהיו לי 10,000 נרשמים, אז כאילו, תרשמו שאלות ונקווה שעד אז עדיין יהיו לי 10,000 נרשמים. עכשיו ברצינות, אני כנראה אחפור על זה מלא בשאלות תשובות שיהיה, אז כאילו אני לא אחפור על זה יותר מדי עכשיו, רק קצת, אני אגיד את זה ממש וזהו וסיימתי. אני באמת לא אחפור על זה הרבה, אל תדאגו. הנה זה בא, הנה זה בא. עכשיו, רגע, לא. עכשיו. תודה. על הכל. אני כבר אמרתי את זה ואני אמשיך להגיד את זה, אתם מה שבונה את הערוץ הזה. אז זהו, עוד חפירות יהיו כנראה... דרקו דלת. זהו, אז עוד חפירות בנושא יהיו כנראה בסרטון שאלות ותשובות. אם לא נמאס לכם המוח עד עכשיו. אז בקיצור, תודה רבה צופיתם, אני הייתי אנדר, תעשו סבב ותעשו לייק אם אהבתם סרטון הזה ואנחנו ניפגש. מבעד למראה. יאללה ביי.